הכנה לשינה. כוונת הבריאה הייתה שיהיו כולם אגודה אחת לעשות רצונו יתברך. כאמרם ז"ל בזוהר הקדוש, שהיה האדם הראשון אומר לכל הנבראים, בואו נשתחווה ונכרעה, נברכה לפני השם עושנו. אבל מפני החטא נתקלקל העניין, עד שאפילו הטובים שהיו בדורות ההם, לא היה אפשר להם להתאגד יחד לעבודת השם, אלא היו יחידים בודדים, כי דבר זר אחד שבאגודה מקלקל את כל האגודה. והתיקון לזה התחיל בדור הפלגה, שנעשה פירוד במין האנושי, היינו שהתחיל התיקון שתהיה התאספות ואגודת אנשים לעבודת השם, שהתחילה מאברהם אבינו וזרעו, שתהיה קהילה מקובצת לעבודת השם. והיה אברהם הולך וקורא בשם השם, עד שהתקבצו אליו קהילה גדולה, שנקראו אנשי בית אברהם. והיה הדבר הולך וגדול, עד שנעשה קהל עדת ישראל. וגמר התיקון יהיה לעתיד, שיעשו כולם אגודה אחת, לעשות רצונך בלבב שלם. ספר שם ישמעאל, פרשת האזינו.